היי, ברוכים הבאים וברוכות המצטרפות לתוכנית הרדיו והזום החדשה שלנו, שיחה חופשית שבה אנחנו נעלה עניינים בוערים מרצפת חיינו, ננסה לפתוח אותם לרוחב, לאורך, לעומק, אנחנו מקווים ככה בשיחה, ולעזרתנו נביא את חוכמת היהדות ואת החוכמה הכללית לנגדנו כל העולם כולו. מי אנחנו? מי אנחנו? אנחנו הרב אסי עזריה. עזריה? עזריה? בסדר? כן, רב יקר את המצמור. ואני פשוט העם, יוסי בבליקי, אני יוסי. וזהו, אנחנו ננסה בשיחה הזאת, איכשהו בשיחות הללו, איכשהו באמת לתת עוד קומה, עוד טעם, עוד עומק, בעיקר לדברים שמציקים לנו, שקשה לנו איתם, שקשה לנו להתמודד איתם. ואז קודם כל שלום, בוקר טוב מחדר השינה בלב תל אביב, חדר שינה נצור, בחוץ ילדים שועטים, ובפנים אנחנו... גם ילדים שועטים. גם בפנים ילדים שועטים, אני אומר, אפרופו מה מטריד אותך. אז מה מטריד אותך, יוסי? תגיד, בימים אלה. הדבר שהכי מטריד אותי בימי הסגר השלישי הזה, בימים האחרונים עוד יותר ועוד יותר, זה הסלוגן הזה שמתחיל לצאת ממני, שאני פונה לזוגתי ואומר לה, כל הבית צעקות. כל הבית צעקות. או, אני לא מצליח לשמוע את המחשבות שלי. וואו. או, שכחתי כבר מה רציתי להגיד. שכחתי כבר מה רציתי, שכחתי מי אני, שכחתי מה אני. והלבל הזה, הלבל הזה של צעקות, של אולי דווקא מריבות. כלומר, יש ילדים, יש הרבה אנשים בבית, יש הרבה נפשות בבית, יש הרבה ווליום בבית, הווליום עולה. כשהווליום עולה, יש יסוד לווליום, שכשהוא עולה, עולה עוד, ועוד ועוד ועוד. ווליום זה מושך אחד את השני, כי רוצים איכשהו להישמע ולהשמיע. אני אתאר לעצמי שאצלכם שקט בשלווה. מה זה שקט? מנזר. יש לנו גם ארבעה ילדים, וצעק, אתה עוד עדין, אתה אומר לי, אשתך כל הבית צעקות בעדינות כזאת, אצלנו זה יכול לצאת בנודאי שישתקו כבר. אתה יודע, אנחנו קצת עדינים ממך, אבל כן, צעקות, עם הילדים זה ממש, יש לנו סלוגן, אתה יודע, אתה נמצא איתם בבית, סגר, וילדים הם צועקים, אתה יודע. היה לי פעם, ככה זה הגיל, אתה יודע, אנחנו משנים את הקצב של התנועה עם החיים, אתה יודע, אדם, ילד הוא רץ, הוא צועק, הוא כולו אנרגיה, אתה יודע, הוא גם נולד, הוא נולד עם אגרוף, שמת לב פעם? כשתינוק נולד, האגרוף כמוץ. נכון, נכון. ככל שהוא גדל, זה נפתח, זה נפתח, ואיתו גם הקצב של החיים, ואדם כשהולך לעולמו, אז הוא הולך עם יד פשוטה, ככה. אז אפשר לומר שהחיים של אדם, זה המסע מה... תופס את האגרוף. עד לתפוס את האל, לא יודע את מה, ואז לאט לאט הוא מרפא, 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 עד שהוא מרפא לגמרי וחוזר, שב לבוראו. אז מאחר שאנחנו על תחנות אחרות, אנחנו והילדים בפתיחת היד, אז צריך לדעת איך לאזן את האנרגיות, כי אנחנו רוצים שקט, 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 והם רוצים לרוץ, לרוץ, לרוץ. ואז יוצר איזשהו קלש, בטח בעיתות סגר, בטח כשיש לנו... אתה יודע שיכול להיות שמצב הביניים הזה, שאתה ואני נמצאים בו, כלומר, אנחנו לא באגרוף, אנחנו גם, ברוך השם, עדיין לא ב... תודה לאל. פתיחת היד, אנחנו נגיד ככה, משהו ככה, כזה. ככה, משהו כזה. כן, כן. באמצע, הוא השלב אולי הכי מתיש, כי אתה כל הזמן אתה ולא אתה. אתה מהדרייב שלך, מהקצב שלך, אל הקצב של הזולת. ואתה יודע, הזולת הוא, אני, כאילו, יש לי אמא, ברוך השם, בסדר, אבל היא עברה את 80, וילדים פרוסים בגילאים שונים, וזה כל הזמן איזה קפיצה בין מקצבים, זה מעניין העניין הזה, וגם קצת מתיש. מתיש, מתיש, לא קל. לכן אנחנו אומרים, תראה, בסופו של דבר זה תמיד עובד, להסכים להיכנע לזה, בימים שאני מצליח, כשאין לי יותר מדי דברים בחוץ על הראש, ואני אומר, טוב, אני מתמסר לילדים, לתנועה שלהם, רץ איתם, קופץ איתם, אז כיף לי. כשאני לא מסכים, אז יש לנו משפט, או מסכים, או מסכים.
זה שתי האופציות. או מסכים או מסכים. עכשיו, מאחר שאני לא רוצה שהילדים יהיו על המסך מבוקר עד ליל, אז אני חייב נאלץ להסכים גם. לא רק נאלץ, זה גם יוצא לי טוב. תראה, בסופו של דבר גם, אי אפשר להתייחס לזה רק אל תיק. כל דבר שניתן לנו, ככה אנחנו מאמינים, ניתן לנו לטובה, ואפשר להפוך אותו לטובה. ואני באמת לא מתייפייף עכשיו, אבל הזמנים האלה, כל הסגרים שהיו, וגם מקווה שלא יהיו עוד, הם זמנים שיש בהם המון טוב. אתה לא יכול לראות, אתה רואה את זה? המון טוב סביב הגיבוש המשפחתי, אני מכיר את הילדים בצורה שלא הכרתי, אני כועס עליהם כמו שלא כעסתי, אבל יש המון מנעד רגשי, המשפחה כגוף עוברת סדנה, עוברת גיבוש. אני בטוח שמשפט, רק אני בטוח שנזכור את השנה הזאת, כשדברים ישובו למסלולם, בתור שנה מיוחדת מאוד דווקא שהייתה בבית. ככה נראה לי, אני מקווה. קודם כל כן, שניים, היה לי תרגיל ערמומי מאוד, מיטב ילדיי היו קטנים ממש, שבו אני עושה ממש תחרויות שקט. כלומר, הראשון שמדבר, הראשון שמפעיל זה. עכשיו, ילדים הם לטבולרס, התחרות הם באים. ברגע שיש תחרות, הם ישר מתקבצים סביבך, אבל מה התחרות? מה עושים? וזה, הייתי מרוויח, אני יודע שזה אמירה סטנית, הייתי מרוויח כמה דקות של שקט בתוך המהומה. יפה, השאלה מתי הם יעלו על הטריק, ואז כבר זה לא יעבוד. מהר יעלו על הטריק. זהו, כי ילדים גם הקצב שלהם... יש את האחד שהוא קצת יותר פיקח. זהו, והקצב שלהם דורש ממך להתחדש, אתה מבין? אנחנו לומדים הרבה מאוד מהדבר הזה. זה סדנה בעצמיות לגדל ילדים. אז באמת, זה מתיש. אתמול בערב ממש הלכנו לשנינו אחרי שנרדמו, אני ואשתי אחרי יום, עבודה עניינים, ילדים. הסתכלנו אחד על השני, היא ישר רצה למיטה, אני כאילו היה איזו תחושה של... ואז שחררנו איזו הנחה כזאת, איזה קרחץ, איזה צעקה, שזה השלב הראשון בדרך לצעקה, שזה הנושא שלנו עם הצעקה, נכון? לא רק הצעקות, אלא להצעקה בכלל, כן? אז באמת, במציאות הזו, הצועקת, שלרוב באמת רוצים לברוח ממנה, אנחנו לא רוצים להיות בתוכה, זה מאיים, זה מתיש, זה too much energy, מה שנקרא צעקה, ויש לנו מזה הרבה, אבל אני רוצה להביא איזושהי טענה, או אפילו לא טענה, איזושהי תכונה או איכות של צעקה, שהיא איכות שבלעדיה קשה להתקדם. קשה לשנות מצב. ואנחנו מדברים עכשיו על פרשת שמות, שהיא מתחילה את ספר שמות. ספר שמות, למי שזה, זוכר או לא זוכר, או מכיר או לא מכיר, זה בעצם הספר השני, חמשת חומשי התורה. הגלות והגאולה. אם נגיד בספר בראשית זה ויהי אור, ספר שמות זה ויהי חושך. ילדים היינו לפרעה במצרים, המשפחה הזאת של אבותינו ואמותינו שיורדת למצרים, נכנסת לסיטואציה שבה היא מאבדת החירות שלה, היא מאבדת את העצמיות שלה, המצרים משעבדים את העבריים, הופכים אותם, מנצלים אותם, הופכים אותם לעבדים, והטוויסט הראשון בעלילה שהכתוב מביא, אני אקרא בפניך, בפניכם, הולך ככה, מלך חדש מגיע למצרים, אוקיי? בוא נקרא. ויהי בימים הרבים ההם, בימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותה שבתם אל האלוהים מן העבודה, רגע, וישמע אלוהים את נעקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, ויר אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים. ואז האדם הנבון שואל את עצמו, אם אלוהים כל כך גדול, כל כך יודע, עשה הכל, הוא משגיח על הכל, מה עכשיו ידע אלוהים? מה לא ידע לפני זה? איפה הוא היה? מה הוא עשה? מה העסיק אותו בדיוק באותו הזמן? כל כך כאב לנו, והוא לא ידע. הוא היה צריך שהם יצעקו כדי להוציא אותם מצעקו. והתכונה הזו... היה צריך שהם יצעקו? זה היה הסטארטר. אם לא היו צועקים, לכאורה הם נשארים שם עוד. הצעקה זה מה שהוציא אותם ממצרים בסופו של דבר, זה מה שאתה... בוודאי. מעניין. הזעקה, הצעקה. שים לב כמה פעלים יש שם. בעצם השפה
נכון. שמעתי הנחה, זה מתחיל בהנחה, אחרי זה יש שם זעקה, אם אני זוכר. אחרי זה שבעה, ובסוף נעקה. כן, נעקה גם. כן, זה ממש מדרג של, זה מתחיל בהנחה, בקריאה. מה זה נעקה? מה זה? נעקה זה, לא יודע. הנה, ההנחה שלכם. כמו איזה גמל או משהו שנועק. זה ממש, לדעתי זה סדר. מכל הגוף. כן, מכל הגוף, כן. מכל הגוף, הנחה אולי זה כזה... מכל הגוף, מהציפורניים. כן. כן. איי, איי. מהציפורניים, מציפורני הציפורניים. וההצפה הזאת אל המודע שלא טוב לי, היא חידוש בעולם. כי רוב הזמן, למרות שאני לא, אם תשאל בן אדם, תשאל אותי, טוב לך, אני אגיד לך, נו, אתה יודע, כאילו, גם וגם וזה, אבל באיזשהו מקום יש איזו נטייה לבני האדם להסכין עם המצב, להתרגל למצב. Mm. היה פעם איזה חבר כנסת מאוד חכם, אני לא אזכיר את שמו, שהיה יושב ככה. אחד שיש כבר אחד מאוד חכם, אתה לא תזכיר את שמו? סתם, תמשיך. תעזוב אותו, הוא הלך לעולמו. היה יושב, אבל הייתה לו ישיבה שבה בגיל צעיר מאוד ריתקה אותי. הוא היה יושב עקום וישר בעקמימויותו. זאת אומרת, אתה רואה שהעקום הזה, הגב המסובב הזה, הוא נוח לו ונעים לו וטוב. ככה גם בנפש. בפעמים, רוב הפעמים, הנטייה שלי היא להסכים עם המצב שלי. לא נורא, הכל בסדר, אבל... להשלים איתו. עד שלא הצלחתי... אתה מכוון להשלים איתו, לא להסכים איתו, להשלים איתו, אתה כאילו יקנע, אוקיי, אכלתי אותה, זה המצב, אכלתי אותה, אין מה לעשות, כזה דבר. זה המצב. כן, זה לא הסכמה שהיא הסכמה אמיתית, זה השלמה, זה יותר, כן. כן. נכון. אז למה אלוהים צריך את הצעקה כדי שנצא ממצרים? כן, אולי נגיד גם שמצרים זה משהו שקורה היום לכל אחד. אנחנו, כל אחד מאיתנו עבד. מי לתאוות שלו, מי להרגלים שלו, מי למבנה הנפש שלו, כולנו באיזושהי סוג של... לחלומות שלו. חלומות שלו, לאכזבות שלו, לכל הסך הזה שמרכיב את המכלול ולא מפסיק לטרטר במוח מבוקר עד ערב. וזה מצרים שאולי גם רלוונטית לנו, וכשאדם רוצה לצאת ממצרים, טיפה לחיות בלי כל הדבר הזה, אז אתה אומר לי שהוא צריך לצעוק בתור התחלה, נכון? זה מה שאתה אומר. תראה, אתה נגיד, בוא נגיד ככה, נגיד בן אדם מכור לסלולר שלו, יש הרבה אנשים סביבי, וגם אני, אנחנו מאוד מכורים לסלולר, לסלולרי, לאנדרואיד, לאפל, הכל הזה. זאת אחת, איך אומרים, וחד התמכרות. כי זה, אני רואה את זה, אני מרגיש, זה פיזי, זה ביד, זה נרצה, זה בידי, מה שנקרא. אז תחושת הבעלות על משהו שנמצא בידיים שלך, האפשרות שלך להפוך למרכז העולם, גירוי מתמיד, גירוי אינסופי. סליחה? גירוי אינסופי. הגירוי המתמיד אינסופי. סליחה, שם כל הזמן יש רע. והשלכת הרצונות שלך על משהו שהוא טנג'יבל, שהוא אפשר למשש אותו, שהוא מוחשי. ועוד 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 עוד נדע ונחקור ונזכר באינסידנט הזה. אז אני רוצה עכשיו, נגיד, להניח לטלפון, אוקיי? כל הזמן שאני חושב שמצבי טוב, מצבי סביר, הדחף שלי להניח לזה יהיה מסוים. הוא יעמוד מול הרבה מאוד דחפים אחרים שיתחפו אותי לטלפון, להחזיק בו, להשתמש בו, לגלוש, לזה, כל הסיפור הזה, לשחק. אני צריך להגיע למצב שבו הפולס הפנימי שלי יגיע ל... הנחה, מה שמה, שוואה, זעקה, ענקה, צעקה, כדי באמת להציף את מה שבמילא צועק בתוכי. כי בעצם אם אדם יעצום את עיניו, וילך למקום שקט, ויתנתק רגע מן העולם, ויקשיב לעצמו, הוא ישמע צעקה אדירה. ממש, באמיתי. הוא ישמע את בינג הפנימי שלו צועק, ותשים לב שאנשים שזקוקים לשקט, שאומרים, די, אני לא יכול, אני לא יכולה יותר, אני לא זה. זה אנשים האלה. זה דף. מה? כן, כן. מי זה אנשים האלה? כאילו שאני... אנשים שזקוקים לשקט, אנשים שם. כן. אותם בני האדם האלה שטובעים שקט, ויש אנשים שרעש מפריע להם יותר, הם אנשים שהם ברגישות, הם אנשים שהם לרוב יהיו ברגישות גבוהה יותר, והם הם, הם, הם חייבים להקשיב לעצמם, כי העצמם הזה מציק וחייב לבוא לידי ביטוי.
כבר הצעקה מגרדת אותה מבפנים, היא כבר נמצאת סמוך לאור. מה זה הצעקה הזאת? מהי הצעקה הפנימית הזאת? מה צועק שם? אני לא יכול יותר ככה עם האורך החיים הזה, עם מה הרגלים, הוויתור, מהי הצעקה הפנימית הזו? תינוקת יפה יוצאת לעולם. תינוק יוצא לעולם. צועק. כן. זה דבר הכי טבעי והכי בסיסי, הכי ראשוני שלנו. הוא יוצא לעולם והוא פועה והוא גואה והוא צועק והוא מוציא נשימה, והנשימה הזאת יוצאת בווליום ובטבעיות ובקצב הלב החד פעמי שלו, שהוא נמצא עכשיו בעולם. חד פעמי, אין עוד צעקה כזאת כמו הצעקה שלו. ויש לו את הקצב שלו, ואת הפעימה שלו, ואת הצעקה שלו, והצעקה היא בעצם החותם הכי, הנה היא כמו שופר, כמו עניין השופר, זה החותם הכי בסיסי, והכי מדויק שלי בעולם. הזכרת לי, אתה יודע שהבעל שם טוב מתאר שיש מדרגות מסוימות, נגיד יש תפילה, בדרך כלל זה דיבור, אנחנו מדברים. אז זה מדרגה אחת, מעל זה יש ניגון. כן, כי כולם מכירים שניגון טוב יכול לפעמים לפעול, לחבר יותר מאשר מילים. מעל הניגון שיש לו עוד מבנה, אקורדים, העולה יורד, יש את הצעקה. יש הסיפורים האלה על הבעל שם טוב שבא, כל התפילה לא נפתחה ובא איזה ילד קטן ונתן צעקה ביום כיפור, ואז זה פתח את כל שערי שמיים. כי צעקה היא אפילו עוד יותר גולמית, עוד יותר פנימית מאפילו ניגון שיש בו איזה מבנה. ואולי לכן גם ביום, בראש השנה תוקעים בשופר, שזה הכל הכי, אומרים שזה כל שמהדהד את עצמיות הנשמה, נכון? השופר, שזה מה זה השופר? זה בעצם צעקה הכי פשוטה, הכי פנימית שיש. יכול שלפעמים אדם אין לו מילים אפילו, אין לו מוזיקה כדי לבטא את מה שהוא מרגיש, דווקא כי זה מקום מאוד פנימי, ולכן הוא צועק. ואתה יודע, העלית לי עכשיו רעיון, למה באמת שאלנו, הרי שאלת, למה אלוהים צריך שיצעקו כדי שזה? מה, הוא לא יכול, הוא לא יודע שהם במצרים. אז באמת, הרבי מקוצק אומר, אתה יודע, איפה אלוהים נמצא? כולם מכירים, שהוא שואל, איפה אלוהים נמצא? איפה שנותנים לו להיכנס? כן? אז זה איפה שנותנים לו להיכנס. אתה צריך לפתוח לו מקום. אם אדם מסתובב כל היום, אני ואני ואני, איך גידלו אותנו? יש את הצעקה הפנימית הזאת שהזכרת, הרבה אנשים לא שומעים אותה בכלל. גם אנחנו, רוב הזמן לא שומעים אותה. כי אתה מסתובב, הרגילו אותך, בעיקר המצ'ואיזם וזה, אתה גבר, אתה לא צריך להרגיש, אתה לא צריך זה. אתה מדחיק, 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 ומשמר איזשהו פסדה של כוח, נכון? דווקא יש משהו בלתת, לפגוש, איך אמרת, כשנולדנו, עירום יצאתי מבטן אמי, ועירום משוב שם. אתה יצאת בחוסר אונים מוחלט, והחוסר אונים המוחלט הזה נמצא שם בפנים. אני חושב שכל המעלה של תפילה, שזה משהו שהוא מאוד נפוץ ביהדות, ולאו דווקא תפילה מסידור, אלא כל זה שהאדם פונה, זה שהאדם פוגש, מסכים לפגוש את אותו חוסר אונים שלו, שלכל אחד יש בפנים, הוא בפנים, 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 הוא אותו תינוק שיצא ולא אין לו מושג מה קורה פה. אז לפגוש את החוסר אונים האלה יום יום, ממש, לעשות את הדבר הזה, כי אפילו בתפילה במובן הכי פשוט שלה, כמו שילדים, אז יש בזה את הכוח של לפגוש את אותו חוסר אונים, לפגוש את אותה צעקה, ולתת לה מקום, לנקז אותה קצת, להסכים להיות חלש, כל יום, להסכים קצת להיות חלש, כן, המצ'ואיזם כן. הזה, דווקא משם אתה אחר כך הרבה יותר בריא, בתנועה שלך בחוץ, מאשר כל ה... אז אולי השאלה, למה אלוהים היה צריך את זה, כי ככה הוא עובד, זאת אומרת, אתה רוצה לעשות תנועה, אתה צריך להתחיל את ההתעוררות, הוא צריך שאתה תתחיל, כמו הילד שלך, אתה יכול לתת לו את הכל, אבל אתה צריך שהוא יניע את התנועה הראשונה, שיראה שהוא רוצה, שיראה שאכפת לו. איך אומרים, פיתחו לי כחודו של מחט, ואפתח לכם כפיתחו של אולם. תן רק את הצעקה הזאת, את הקול הפנימי הזה, את ההתקוממות הקטנה הזאת, את המחאה החברתית הפנימית הזאת, אם תרצה. הנה, עכשיו יש מחאות בכל הארץ, דבר חשוב, אתה מבין? יש צעקה, אנשים צועקים, אם היה מחניקים את זה במקום, במדינות דיקטטוריות, מה קורה? אז לא נותנים להפגנות, לא נותנים מחאות, ואז הכל מתנקז, עד שעולים בכוח צבאי ומפילים את השלטון, או רוצחים את השליט, נכון? אבל דווקא בדמוקרטיה, יש, מבינים, אגב, השלטון מבין שכדאי לו שיהיו הפגנות, ככה הוא מנקז את הביקורת. זה דווקא טוב לשלטון, בהפוך על הפוך, אבל קצת התפזר. כן, כן. כי הוא מנקז, כן. הוא נותן לו לנקז, אז תצעקו, תצעקו. אתה אומר, את הצעקות עושים שם, אוקיי, הבנו, צעקת. כן, יש משטרה ויש את זה, וזה מאושר, ועד כאן, ומפה, ומשעה כזאת, עד שעה כזאת. אוקיי, נתנו לציבור לצעוק. אז אני לא אומר שזה לא חשוב מחאה, זה לא חשוב מאוד, אבל יש בזה שני פנים, כן? אבל הצעקה היא דבר חשוב מאוד, כן. אתה דיברת על הצעקה כמחאה, מה שמזכיר לי עוד עניין שקשור בספר שמות ובצעקה,
ובהתנהגות של השלטון מול הצעקה הזאת, שזה מדהים, וזה קצת מזכיר את ההתייחסות שלנו לקורונה, או לצרות שקורות, ואיך אנחנו מעצימים אותם לפעמים, מתוך הרצון, מתוך הפחד שלנו מהם, בעצם. המכה השנייה במכות נקראת הצפרדיה. ועולים, עולות הצפרדעים מן היאור וממלאות את מצרים. מכה קצת מוזרה, כי ברור לך שנגיד במכת דם, שמיים הופכים לדם, זה נורא. ומכת בכורות, שכל הבכורות מתים, זה בוודאי נורא, וחושך זה נורא. למה הצפרדעים הם כזאת מכה שהיא אמורה להיות בטופ 10 של עירור הסדר האנושי? זאת אומרת, זה לא כזאת מכה מרשימה, כאילו. זה לא מכה כזאת מרשימה כמו אחרות, כן. כן. ואולי הרמז לזה נמצא בזה שנאמר בתעל הצפרדע. לא כתוב שעלו הצפרדעים, אלא צפרדע אחת. אוקיי. עלתה. בא מדרש יפהפה ומספר שבעצם באמת מה שעלה מהיאור זה צפרדע אחת תמימה, שהווליום שלה הוא מסוים, והתחילה לצעוק, התחילה לקרקר. כל כך נבלו המצרים העובדה שמתחיל הרעש, שהם מיקו בה בצפרדיה, ואז היא התפצעה לשניים. מיקו בשניים, התפצלו לארבע, מיקו בארבע, התפצלו ל-16, 256, כמה זה 256 בחזקה? וכן הלאה וכן הלאה, ומצרים התמלאה צפרדיים וצעקות. עכשיו, זה מאוד מזכיר לי את הדברים שמפחידים אותי. כלומר, כשמגיע איזה פחד, איזה צל, הנטייה הראשונית שלי היא להקות בו. ההכאה בדבר שמפחיד אותי, לרוב מכפילה אותו. ומכפילה אותו. הוא מכפילה אותו, הוא מכפילה אותו, עד שכולי מתמלא בפחד הזה. והצעקה הזאת, הצפרדעים האלה, שקרקרו וצעקו, כנראה שהפחד מערעור הסדר, כמו שאמרת, שמתחיל צעקות, צעקה מתחילה להרער את הסדר הפנימי, את הסדר החברתי, את הסדר הפוליטי. משהו אחד מה שיוצא. הנטייה הראשונית שלי כשמגיעה צעקה היא להקות בה, שתיגמר, שלא תהיה. הנטייה שלה, להכפיל את עצמה. הנטייה שלי להקות בה יותר חזק. זה כל כך נכון עם הילדים, אתה יודע, אנחנו חוזר למה זה לצורך שפתחנו איתו, אתה יודע, כל פעם שאני מנסה להילחם בצעקות, ודי, תפסיקו, הולך לחדר, קח מסך, זה רק התדר שלי מהדהד אצלם, ואני מקבל כפל כפליים של צעקות. ואם אני דווקא בא עם הצעקות שלהם, ואני באיזה שקט, ואני כמו מסכים להם לצעקות, הם נרגעים. כן. זה ממש הפוך. אז זה מאוד יפה מה שאתה אומר. זה מדהים. גם פה, גם בבית הזה, אותו דבר. כן? זאת אומרת, קבל את הווליום הזה, קבל את הצעקות האלה, זה הופך לכיף. כן, הם יודעים שזה מפחיל. לא תקבל את זה... סליחה? אני אומר, הילדים מהדהדים לך, מבלי דעת, את התדר הפנימי שלך. אם אתה בלחץ, אתה וזוגתך בלחץ, אז הילדים רוטטים יותר. כן, מתחיל לעבור. נכון, כשאנחנו על מקומנו, אתה רואה שכשאתה לא מתרגש, אז גם הם, פה פתאום הילדה תופסת פינה מציירת, פתאום הוא, משהו נרגע. זאת אומרת, הבית, במובן הזה, הבית הוא מראה נהדרת למצב הרוח שלך. אתה יודע, זה פריבילגיה אדירה. תחשוב, יש לך כמו, אומרים לך, כמו נותנים לך, בוא תראה מה מצבך הנפשי. בבקשה, כנס הביתה, בוא תראה, הנה מצבך הנפשי. האם אתה ברגוע היום, אתה סוער? בבקשה, כנס הביתה ותגלה. זאת אומרת, יש לך ממש אינדיקציה. אתה יודע מה? אסי, את זה לקחתי ממך בשיחה הזו. אני חושב שאולי הסימן הכי מתוק ומהמם ומדויק וגם מפחיד. זה להיכנס הביתה, זאת אומרת, לפתוח את הדלת, טוב, עכשיו אנחנו הרבה יוצאים מהבית, אבל אני אגיד, מעט אנחנו יוצאים. להיכנס הביתה, לפתוח את הדלת, ולפגוש את המצב הנפשי שלך. כי הבית הוא ממש מקום נאמן לספר לך מי אתה, ומה המצב שלך כעת. בלי שום, בלי ליפייף לפנים, אתה יודע, מביא לך את זה ישר לפנים. לפרצוף. בלי נימוס ובלי כלום, זה המצב שלך עכשיו, תתמודד. זה המצב. זה בסדר, זה גם טוב, אבל לכן זה מתנה, כי תחשוב שאם היית לבד ובכל השקט, לא היית יודע מה קורה אצלך באמת. היית מסבן לעצמך את הראש. אתה אוהב זמרים שצועקים? וואו, רוברט פלנט, נחשב זמר שצועק. כן, צובח, לא רק זה, הוא צובח. אתה סיפרת לי על הפעם הראשונה שראית את רמי פורטיס. נכון. איזה פסטיבל זה, ערד זה היה?
הייתי תלמיד ישיבה תיכונית, בן 16. אני חושב שהגענו לאיזו הופעת רוק, וזה אולי הופעת הרוק הראשונה שראיתי. כאילו זה היה באמת לקחת מישהו מ... והגענו בערד, אגרנו בערד, אז היה חופש, והם הופיעו שם בקריית האומנים, פורטיס ולהקתו, אני חושב שגם סחרוף ניגן איתו. וזה היה הלם, כאילו זה היה, הייתי עמום, הייתי עמום, זה היה שילוב של הלם, לא ידעתי שעושים דברים כאלה, וגם זה מאוד מאוד תפס אותי, כן, היה שם משהו. המוזיקה הייתה טובה, אבל זה באמת היה חווה מעניינת. עובדה שאני זוכר את זה עד היום, ראיתי עשרות אם לא מאות הופעות מאז, כשלא לדבר על היום ביוטיוב שאתה רואה הופעות וזה שום דבר לא משאיר חותם, תראה איך אז הופעה אחת משאירה חותם ש... ומאז יש לי פינה חמה לפורטיס בלב, תראה זה... כן, אני זוכר את הפעם הראשונה שמעתי את רמי פורטיס, היה לו אלבום, אלבום הראשון של רמי פורטיס, והיה לו שיר שקראו לו דבש, שמתחיל ב... היי, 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 משהו כזה. ו... זה היה חוויה ככה מורכבת מאוד מבחינתי כנער מתבגר, עוד לפני עוד שאני נכנס לתוך העניין שמוזיקה היא כוח מרכזית בחיים שלי, ופתאום איזה ברנש אחד מתחיל לצרוח. ואתה גם קצת הולך אחורה, כי זה לא דבר שאתה רגיל אליו, ואתה גם נמשך לזה, כי אתה רוצה להבין מה העניין, ואני חייב להגיד לך, שהיום זה אחת החוויות היותר מטהרות שאני שומע, זמרים שצועקים, זמרות שצועקות, זה נוגע בי ברמות, זאת אומרת, עוד פעם, לא תמיד, זה לא הכרח, זה, אני לא חושב שזה מה צריך לצרוח או לא לצרוח, באמת שלא. זה מעניין כי אתה בן אדם שבא ממקום שאוהב שקט, נכון? ודווקא אתה מתחבר למוזיקה שבה צועקים. אני חושב ש... קודם כל בתור... בחור צעיר, הייתי ממש הפוך מזה, זאת אומרת, מאוד מאוד לוהט, מאוד מאוד רועש ורעשני, אני רואה עכשיו את הילדים שלי, אין לי טענות, זאת אומרת, כאילו, אני רואה אותי כשהייתי זה, ואני למדתי את השקט, את השקט למדתי בשלבים, בהתמדה ובכאב רב, כאילו, כי זה באמת דבר שחצבתי עם השנים, כאילו, את ה... יכולת לחשוב בשקט. אז באמת אתה, אנחנו בתוכנית הזאת מביאים, מפגישים ספר שבדרך כלל אני אביא, ותקליט שבדרך כלל אתה מביא, נכון? זה אחד הדברים שאנחנו עושים בתוכנית. כן, זה כיף. אז אולי, נכון, זה כיף, זה נחמד מאוד, אז בוא נראה איזה תקליט, תקליט אומרים היום, תקליט כבר עדיין? אני לא חושב, נכון? אלבום? יש קבוצות שמתעקשות להחזיר את המונח תקליט. חולצה ותקליט. אלבום. הדיסק גם כן יצא כבר מהזה, אז הוצאתי תקליט. הוצאתי אלבום חדש, יצירה חדשה. אז מה הבאת לנו היום? התקליט שאני הבאתי, זה בעצם מה שמסתובב לי באוזניות השבוע, בין האוזניות, זה האלבום הראשון של פטי סמית. פטי סמית, שהיא אומנית אמריקאית, שבעצם, לא אגיד, המציאה את מוזיקת הפאנק, אבל היא מאוד מאוד הנגישה את הרעיון הזה של ביטוי פראי. של ביטוי אומנם ורבלי מאוד מאוד עשיר, השירים שלה לפעמים זה מסות של spoken word של 12 דקות, כן? אבל הביטוי שלה, השירה שלה, ההגשה שלה, היא מה שנקרא לפרצוף, וללא שום פילטרים, זה לחישות וזה צעקות וזה... עכשיו, אתה בהתחלה זה באמת, אתה אומר, כאילו, איך אני אסתבך איתה עכשיו, כאילו, 40 דקות, כאילו, להיות עם הדבר הזה, אבל אחרי כמה דקות שזה נמצא על האוזניים שלך, דווקא המנעד הרחב הזה, שמווליום מאוד מאוד נמוך לווליום מאוד מאוד גבוה, פותח מנעד תודעתי שכמעט לא מרשים היום. זאת אומרת, רוב מה שמרשים היום זה דבר יפה, דבר ככה, דבר, אתה יודע, לא מלמעלה, לא למטה. יש היום מכשירים שמסדרים את הקול, אתה יכול להעביר את הקול שלך בכל מיני פילטרים. נכון, אני שונא את זה, אני לא יכול לשמוע את הדבר, אוטיוטיון, נכון? אני חייבתי לשמוע את זה בפופ, ואני לא מבין למה הם עושים את זה. חלק שרים מאוד יפה בלי זה. למה הם עושים את זה? שים לב שמהרגע שהאוטיוטיון נכנס למשחק, אין כבר זמרים שאתה יכול להגיד, אוקיי, זה פרנק סינטרה, הוא שר כמו פרנק סינטרה, וזה לנון ששר כמו לנון. כן. כן, וזאת ריטה.
אז אוקיי, אז אתה אומר, אוקיי, אני שומע אותה, אני עם האדם הזה, שוב, אנחנו חוזרים לצעקה. לא, גם תן לי קצת זיופים, תן לי קצת זיופים, קצת אנושי, קצת במוזיקה. כן, ומסתבר, שוב, אנחנו חוזרים למצרים, שאחד הדרכים הכי טובות לבזוז אותנו, זה לקחת לנו את הזיוף. זה לקחת מאיתנו את היכולת לטעות. נכון. ואת היכולת לצעוק, ואת היכולת לבכות, ואת היכולת... או לדבר לא יפה. או לדבר לא יפה. לדבר לא יפה. נו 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 כל היום, מי מדבר לא יפה? פוליטיקלי קורקט, לא פוליטיקלי קורקט, אי אפשר לחנקו אותנו. אז הצעה לתרגול שלי... זה לצעוק כנגד זה. דקה ביום להיות קצת לא... אפילו מלך מול עצמך. אפילו לעשות פרצופים לראי. כן, נכון. טיפ טיפונת של... נכון. איך להגיד, אופליין. נכון. שזה נורא כיף, זה נורא משחרר, וזה מחזיר קצת עצמאות. ודע, רבי נחמן מברסלב אומר שאדם צריך לעשות שטויות, אפילו אם הוא מתבייש מאחרים שיעשה מול עצמו במראה, רק לפתוח את היום עם זה, כדי טיפה לצאת מהרצינות הזאת שמלווה אותו, ובאמת הספר שהבאתי היום, אולי קצת בנאלי, אבל אין עליו, זה הספר, לא יודעים רואים, ליקוטי מוהר"ן, של רבנו נחמן מברסלב. על הספר הזה אפשר לדבר עכשיו שנתיים, אבל לא נעשה את זה. אפשר להגיד שרבי נחמן פוגש את פטי סמית, כן? זה מה שיצא לנו בין הצקה. רבי נחמן פוגש את פטי סמית, ואולי נקרא משפט מתוכו, שהוא אומר משהו כזה, הנה יקר הגניחה שקוראים קרחץ מאיש הישראלי, כי הוא שלמות החסרונות, כי הוא בחינת הנשימה, שהוא הרוח החיים שבה נברא העולם, ואני מדלג, הוא גם ההתחדשות, כי חיות האדם הוא הנשימה, ועיקר כל חיות כל הדברים הוא בחינת רוח, וכשיש חיסרון באיזה דבר, עיקר החיסרון הוא בחיות של אותו דבר, וההנחה היא הערכת הנשימה, מעריך את רוחו כשמתענח על החיסרון, ועל ידי כך ממשיך רוח חיים לחיסרון, ולכן על ידי ההנחה משלים את החיסרון. זה קצת מסובך, אבל הוא נכנס שם, מקשר את כל העניין הזה של ההנחה לנשימה. שהנשימה, בהמשך התורה הזו, היא תורה מאוד מורכבת, עיקר ההתחדשות זה הנשימה. הנשימה זה הפעימה, אתה יודע, שאתה מכניס מוציא, כל העולם נושם. ועיקר החיים זה הנשימה, הוא מבדיל בין רוח של מתוקנת לרוח שערה. אדם יכול לנשום גם מכל ההרגלים שלו ומכל הפייסבוק, רוח שערה, כן, הרי אתה מקבל כל היום ברשתות, רבים, זה מכניס לך חיות, אבל איזה חיות זה מכניס לך? זה מכניס לך חיות של בלבלה. לעומת הנשימה שמקבלים מלימוד, מהתבוננות, מתפילה, אז זה נשימה אחרת. וההנחה, שזה השלב הראשון לפני הצעה, אוי, זה מה שמשלים כן. את כל החסרונות, כי הרי מה חסר לאדם בסופו של דבר, מעבר לדברים הזה, חסר לו קצת חום, כואב לו בלב, וכשהוא קצת נהנח, הוא לא עוצר את הנשימה, הרי אתה יודע, יש ביטוי שאומרים על מראה שהוא עוצר נשימה, נכון? דבר שהוא עוצר נשימה, מה טוב בזה? למה טוב שיהיה משהו שיעצור לי את הנשימה? הנשימה זה טוב, כן, מגיע משהו, תופס אותי, אני מחנק. כמעט היום הכל עוצר נשימה, אתה הולך פרסומות, תוקפים אותך בכל מקום, מנסים לעצור לך את הנשימה, רוצים לתפוס אותך, בוא, למשוך אותך. כשסך הכל אנחנו אומרים, תעזבו אותנו בחייכם, תנו לנשום, אני רוצה להכניס אוויר, להוציא אוויר, זה מצב תקין של בריאות נפש. אז רבי נחמן שם בספר מקשר את הצעקה שלנו להחזרת הנשימה. אתה יכול לראות גם בעברית, הכל קשור לזה, אל אף, נכון? מה זה נקרא הכעס? חרון אף. מה זה ערך אפיים? זה לא פינוקיו, ערך אפיים. זה אומר מישהו שה... נשם עמוק. הוא קצה רוח, או שהוא ערך רוח. ולכן באמת אפשר לשאול מה מצב הרוח בכל רגע נתון, ואת זה מי נותן לך? הילדים, אנחנו חוזרים לשם, אתה רוצה לדעת מה מצב הרוח? כמה האף שלך עכשיו מפקד בצורה ברורה? כנס הביתה, תבדוק את האף. כן, אם הילדים ייתנו לך מענה, תוכל לבדוק את האף. אז זה קצת מרבנו, רבנו נחמן מברסלב, זה ספר שיש הרבה ספרים שלא, אבל דווקא לקחתי את זה, ליקוטי מוהר"ן, שהוא באמת אינסופי מבחינת מה שאפשר להוציא ממנו. אני ממליץ מאוד להיכנס לזה, יש שיעורים בכל מקום, וזה באמת... אוצר בלום של חוכמה יהודית ואנושית בכלל, לא רק יהודית, גם... אז נסכם מה שהיה לנו. היה לנו... מה לא היה? היה לנו ככה, היה לנו... רבנו נחמן מברסלב. פוגש את פטי סמית. ופוגש את פטי סמית עם הורסז, האלבום הראשון שלה. ועצה טובה ובדוקה, לבדוק מה קורה אצלך בפנים,
פתח את הדלת של הבית ותראה מה קורה שם, או את הדלת של החדר עבודה שלך, או את זה, אתה מהר מאוד תזהה, ודקה אחת של לעשות שטויות. ביום. כל יום לעשות שטויות? כל גם. יום שטות אחת לפחות, כאילו, אחת לפחות, משהו, משהו קצת פסיכי, משהו קצת אחר. והייתי אומר גם עוד הצעה, לא לוותר על תרגול רוחני, אני אקרא לזה, או תפילה, מקום שבו אתה פוגש את חוסר האונים שלך, לא מפחד ממנו, אנחנו בחוץ, תמיד עסוקים בלהראות כמה אנחנו משהו. רגע אחד ביום שבו אתה מסכים שאתה, כן, מאפר באת ואלאפר תשוב, שאתה, עירום יצאת ועירום תשוב, לפגוש את המקום הזה בתפילה או בדרך אחרת, זה דווקא מקור אדיר של להאריך את הנשימה ושל חוסן לאדם. זה הזמן. זה הזמן. הרב אסי עזריה ואני יוסי בבליקי. סיימנו לבלבל לכם את המוח בחצי השעה האחרונה, או כמה זמן שעבר. אנחנו מזמינים אתכן ואתכם, אם יש עניינים, מחשבות, שאלות, טענות, וגם מחמאות, כן, גם מחמאות, אנחנו נעמוד בזה. אנחנו אוהבים מאוד מחמאות. נעמוד גם במחמאות, וזהו, נהיה כאן בשבוע הבא. תודה רבה לך יוסי, נהיה לי לעונג. תודה גם לי, תודה רבה. ביי, כל טוב.